זה אם אני, אם מסתכלים ואני אומר, זה, אתמול קרה לי הרבה דברים. מעניין אם זה קרה לך, או קרה לה תודה. למי זה בדיוק קרה? למי שאת? זה שלעולם לא זז ולא משתנה, או לתודה? למי זה באמת קרה? זה קרה לתודה, אבל יש הזדהות עם הגוף, אז זה עדיין מרגיש ש... השאלה מי את? זה שמזדהה עם הגוף? זה משהו שהוא כאילו הוא לא ירד להבנה שלי עדיין. אוקיי. כשאני שואלת את השאלה הזאת, אני יודעת, אני לא מבינה. כי אם הייתי מבינה, זה כבר היה מחלחל בתוכי. אני לא יודעת איך... וכמו ששואלים אותך שתיים ועוד שתיים, אתה יודע לענות ארבע. זה בערך באותו... זאת אומרת, אתה לא מרגיש את זה. אין לך שום התחברות לנושא. אז זה אותו דבר. אני אומרת לעצמי, את השקט והשלווה, את לא... אני האמיתי הוא לא משתנה, אבל התחושה היא עדיין עם ההזדהות של הגוף, עם ה... בסדר. אוקיי. ואחרי זה, הצהרה ושאלה, זה מסתדר לך, נכון? כן. לא, היום זה פשוט בא מ... כאילו ברוור, זה מי שאני משתנה, האם זאת האמת? מי שאני מושפע ממחשבה, רגש, תחושה, האם זאת האמת? מי שאני... חושב, האם זאת האמת? מי שאני זה המחשבה, אני שמאמינה שהיא גוף פיזי, האם זאת האמת? או... עלו לי הרבה תחושות, יחדה. או הצהרה שהיא... המחשבות זה דבר אמיתי, האם זאת האמת? כן, זה בנוען, זה רגיל. אני ראיתי את זה אפילו באיזשהו שלב, ממש לקראת הסוף, היה איזה זבוב שהתיישב לי הפנים ונסה להתפרס לי לתוך הנחיר של האף. ולא יכולתי, כאילו, גלשתי אותו. כל הזמן ישבתי בלי לזוז, ובשלב הזה נשברתי, לא יכולתי, זזתי אותו, והוא חזר עוד פעם. ואחר כך כבר הלך, אבל היה לי קשה, ראיתי את זה, שזה במחשבות, היה לי קשה, אמרתי לעצמי, רגע, את יודעת שזה במחשבות שלך, בואי תנסי להרגיע ולחזור חזרה, כאילו לשבת בלי לזוז, כי הייתי במין חרדה פתאום שהוא לא יחזור ויכנס לי עוד פעם. שם ראיתי את זה מאוד חזק. אז יכולת לראות שאת לא עבדת בעצם? ברגע שאמרתי, הוא ברגע... כן, כי באיזשהו שלב אמרתי, אוקיי, אני מנקה את המחשבות, אני שלווה, ואם הוא יבוא עוד פעם, אני אחליט באותו רגע אם אני רוצה לזוז או לא. גם זה הטריד אותי סביב זה, זאת אומרת. והצלחתי להירגע, שזה היה יפה לראות את זה, שבעצם הכל... במחשבות. כי בעצם את זה אפשר לראות ניתוק בין הגוף למחשבות. למה? המחשבה בתגובה, והגוף לא זז, בכלל לא עדפה, ייכנס הזבוב למחיר, לא ייכנס הזבוב למחיר. בעצם זאת שחושבת שהיא גוף פיזי, בכלל מנותקת מהגוף הפיזי. זה אפשר לראות עוד פעם. כל העבודה זה לראות את המרחק בין השניים, שהם לא זהים. הגוף לא זהה למחשבות, ומי שאת לא זהה לא למחשבות ולא לגוף. אני רואה את זה בכל מיני כאבים כשיש לי לפעמים תוך כדי ישיבה. אני אומרת לעצמי, אני מפסיקה לחשוב על זה, אני חושבת על משהו אחר, ואני מצליחה להתנתק, ואני לא מרגישה את הכאב. שם אני גם רואה את זה. כן, רק עדיף תשתמשו בכלים מאשר לנסות לא להרגיש או לא לחשוב את זה ולהתנתק. רק לשאול שאלות. כן. אני זאת שמרגישה את זה, האם זאת האמת? המחשבה שבתגובה לתחושה, זאת מי שאני, האם זאת האמת? כשאין מחשבה, יש תחושה גם כשאין מחשבה, האם זאת האמת? בואו תיגשו לזה ככה. התחושה משפיעה על המחשבה, האם זאת האמת? מחשבה לא בתגובה למחשבה אחרת, האם זאת האמת? אני נותן רק דוגמאות איך תיגשו לדבר הזה עם הכלי. אל תמציאו כלי אחר, כי כלי אחר לא חד מספיק אולי, כן? מה זה אומר? לא, לא, איך אני אשקיט את המחשבה מול... עכשיו אני אמורה להיות שקטה. זה לא מחייב, נותן לך בהירות, זה רק מחזק אותך
עם ההזדהות, כאילו את ישות נפרדת שמזוהה עם הגוף, אוקיי? תשתמשו עם הכלי. עכשיו, ככל שאת משתמשת עם משהו, זה נהיה יותר חד. כלומר, תלמדי ילד לחתוך מלפפון. אז בהתחלה יצא לו מפוזר, ולא, הוא יתרגל כל יום, לאט לאט, פתאום הוא יקצוץ את המלפפון, דק, מדויק, גם מהר, ובקלות. זה הכל עניין של תרגול. רק הוא נשאר לתרגל עם הסכין ועם המלפפון. כן? הוא השתמש עם השניים, הוא לא פתאום בא אחרי זה, התחיל ללמוד לחתוך עם סכין, פתאום הוא בא מנסה לחתוך עם מזלג את המלפפון, ופתאום הוא מביא כפי. לא, לא יעבוד כמו שצריך. בסדר? בגלל זה אני משתדל להישאר עם אותם כלים, לא מחדש שום דבר, שהם יתחדדו, שהתודעה תתעורר לעבוד עם הכלי. גם אם קשה לה, בזמן שקשה לה לעבוד עם הכלי, לא לברוח. כי אז ככה זה אותו דבר, היא בורחת בחיים. רק מה, כשבורחים ממשהו, בגלל שזה כמו, זה צל, זה רודף אחריך. אי אפשר לברוח מזה, זה הקטע. אין לזה, זה, בגלל שזה לא רגשי, זה חסר רחמים. אין לה מחשבה, או איזה מסכן אותו ישות שמאמינה שהיא אמיתית ומזדהה עם הגוף, נוותר לה. לא, לא מעניין אותה. כי זה נכון. כן, כי זה גם לא מודע. אין לה מחשבה מודעות באמת אמיתית משל עצמה. זה כמו אובייקט, מה זה משנה? כן, כן, אתמול היה רצף של רגשות ששיתפו אותי, כאילו. ניסיתי לפרק אותם וכאילו לראות מה כל דבר. אחד זה היה שרגשתי עייפות נורא גדולה, אחד זה היה בגלל אבא שלי, אחד זה היה כל מיני דברים. ואז עוד יש שאני בתגובה לכל הדברים שקורים. וזה שאני... כאילו הרגע שאני לא מצליחה להתרומם מזה. שאני... ואז עם איזה כלי השתמש? מה שהשתמשתי ש... זה ש... שום דבר שבחוץ הוא לא באמת אני יכולה... תגיד אם הוא אמיתי כן או לא, זה כאילו לגבי אבא שלי בארוחת ערב, זה היה כזה נורא ולא... ניסיתי כזה בארוחת זמן, נגיד שאני אתרכז לא בדברים שקורים בחוץ, אלא דברים שקורים בי, כאילו בפנים, ולא להיות בתגובה. ואז אחרי זה... זה לא כלי. זה להיות... זה אומר, מה שקורה זה חושך, ובתוך החושך את מנסה עם עוד חושך להביא אור. רק חושך לא מביא אור, הוא לא מכניס אור. זה לא עובד. אז כשאני מקשיב לזה, אוקיי, יש מצב של חשיכה, רגש, הזדהות עם מחשבות. בסדר. רק לנסות לא להיות בתגובה עכשיו, גורם לעוד תגובתיות לתגובה עצמה. כן? זה מנגנון שהוא, ככה הוא עובד. זה לא משנה. לכן זה רק מחדד בתוכי שעדיין אין את ההבנה המלאה מה אנחנו בעצם עושים פה. אם אבא שלי מעציב אותי, מרגיז אותי, מעצבן אותי, נמאס לי ממנו, אני צריך לראות ש... אוקיי, אני אתחיל מאבא שלי. אבא שלי לא אמור להיות ככה, אם זאת האמת. מה קורה במציאות? הוא כמו שהוא. אבא שלי ממש מגיב, האם זאת האמת? כן. איך אני מגיב כשאני מאמין למחשבה הזאת? אני נגעל. מה יוצא לי כשאני מאמין למחשבה הזאת? אני מרגיש גועל. מי אני אהיה ללא המחשבה הזאת?
לפחות חופשי מהגועל, אז עזוב, אני אעזוב את אבא שלי, כן? כי אני לא אחווה גועל. כי אם המחשבות שלי הן על גועל, עולמי הוא מגעיל באותו רגע. כן, מאוד פשוט. כן, זה... אבל הסיטואציה הזאת גם ניצרת כאילו כאב כל פעם מחדש. חקרתי את המחשבה הזאת, כאילו, וגם עוד כמה בנושאים. אבל עדיין יוצר, יוצר לי כאב כל פעם מחדש. זאת אומרת, אני לא... לא נוצר לך כאב כל פעם מחדש. פשוט יש כאב בתוכך, והמגע, ההיפגשות שלך עם אבא, הוא המתנה בשבילך שהכאב הזה יעלה, שתוכלי להשתחרר מהכאב עצמו ומהחלום שאת לקודה בו באותו רגע. חלום זה אומר זיכרונות והתניות שיש לך במחשבה מול אבא. אז אבא יופיע לך ויעורר לך את כל מה שכואב בתוכך בשביל שתגידי יופי, תודה על המתנה, יש לי הזדמנות עכשיו לעשות עבודה. עד שאין את הגישה הזאת, מה שקורה, התודעה היא במנגנון של התחמקות והימנעות. לא רוצה את זה, ולא רוצה את זה, ולא רוצה את זה, ולא את זה, ואיך אני אפטר מזה? כל מה שמניע אותה, רוצה הנאה ונמנעת מכאב. היא עוד לא מבינה שכשמתעורר כאב, זה המתנה הכי גדולה, זה לא משנה ממי ומה ואיזה סיטואציה. כן? כי זה עדיין האגו מנהל את הזירה, ועכשיו הוא מדמיין גם שהוא או היא עושים עבודה. רק מה, עוד אין את ההבנה שאם באמת התודעה עושה עבודה, לא, אין לה העדפה מה באמת מופיע בתוכה. זה לא משנה לה, רק לאגו זה משנה. רק שהתודעה באמת רוצה לעשות עבודה, גם כשעולה כאב, כן, כאב רגשי זה לא נעים, כאב פיזי זה לא נעים, אף אחד לא אומר, אוקיי, בוא עכשיו נחווה כאב פיזי ורגשי רק for the fun of it, רק בשביל הכיף. לא, רק כבר שזה עולה, זה עולה כמתנה בשבילי לראות, רגע, מה קורה בתוכי? האם זה בכלל משפיע על מי שאני? האם בכלל המחשבות שיהיה מתעוררות סביב הכאב, או שעוררו את הכאב, האם הן בכלל אמיתיות? ומה קורה כשאני לא מזוהה עם המחשבות האלה? מה קורה כשאני לא יכול להאמין למחשבות האלה? מה אני חווה? כן? עד שאני לא אסתכל על זה, בעצם אני לא אראה שהמחשבות הן לא אמיתיות. אני לא אראה שהמחשבות בכלל זה לא משעני. כי שום דבר לא קורה לי, לא קורה לאף אחד. זה קורה בשבילכם לראות שזה לא אתם. רק זה שלב מאוד מהותי, כי זה בעצם הנקודה שאתה מדבר עליה, זה המקור של חוסר ההזדהות עם המחשבה. זה או שזה, או שרואים את זה או שלא רואים את זה. כי אם אני לא רואה שזה שחושב זה לא מי שאני, אם אני לא רואה את זה מבפנים, כשעולה כאב או עולה משהו, באופן... זה, כחלק מהמנגנון יעלה דחייה לזה. כי אם יש הזדהות... ואם אני לא רואה שזה מה שחושב זה לא... אני לא יכולה לראות את זה כשוות נפש, כי אני חושבת שזה... אני לא מדבר על להיות שוות נפש. אני מדבר על... אוקיי, עולה כאב, ואני חווה שאני הכאב. אני אחד עם הכאב, אין הבדל. אני זה הכאב, אני זה שסובל. אוקיי, עכשיו מתחילה העבודה. אני סובל, האם זאת האמת? אני זה שחווה את הכאב, האם זאת האמת? כן, איך אני מגיב כשאני מאמין למחשבה הזאת? אני חווה יותר כאב. איך אני מתייחס לכאב? אני מתנגד אליו. מי אני אהיה באותה סיטואציה עכשיו? לא יכולת להאמין למחשבה הזאת. יותר, אפילו אם אני לא אחווה שקט, כן. יותר בהיר, אני אתייחס לכאב בצורה שונה, אני לא אראה את זה בתור אויב, אני אראה את זה כמתנה, אולי אני אקדם את זה בברכה, אני אגיד תודה לכאב, אני אוהב את הכאב, אני אתנצל בפניו על זה שהייתי עדיין בתגובה בגלל שאני בחשיכה. כן? אני
זה הזמן לעורר את הכלים, את העבודה. רק מה שקורה, תעוררו את העבודה לא רק בזמן הזה. כי מה שהרבה התודעה עושה, היא חולמת, ואז שהיא בתגובה, היא חושבת שהיא תצליח לעורר את הכלי. לא, זה לא עובד. זה, מה זה אומר? זה אומר, אדם ילמד לרקוד, הוא לא יתאמן בריקוד, עכשיו כשהוא יצטרך להופיע, יגיד, יאללה, אני ארקוד. איפה? הוא לא יצטרך לרקוד. אם זה מהלכים קצת יותר קשים, לא? הוא יצטרך ללכת לסטודיו או לאנשהו, להתאמן בריקוד, שהוא שקט, שהוא רגוע, ושזה מספיק מאומן, עכשיו הוא יצא ויעשה את ההופעה. וזה יזרום לו. משום מה, התודעה לא מבינה שלעבוד עם המחשבות והתחושות זה אותו דבר. בחוץ היא מבינה, כי כולם גם אומרים לה, והיא גם רואה, היא לא יכולה פתאום לעלות על אופניים, תיקח ילד, תגיד לו, יאללה, עלה, תרכב על אופניים, בסדר. לא, והוא צריך להרגיש, אתה מחזיק לו את האופניים, הוא צריך להחזיק את השיווי משקל, שם לו קצת גלגלי איזה, הוא מתחיל לנסוע, מתחיל להיות, מתחיל להרגיש יותר ביטחון, מורידים לו גלגל עזר אחד, אז הוא כזה, הוא יכול להישען בכל רגע שהוא קצת מאבד שיווי משקל, אחרי זה מורידים את הגלגל עזר השני, הוא מתחיל להרגיש יותר ביטחון, אחרי זה הוא מתחיל לנסוע, כבר ממש מרגיש ביטחון, פתאום הוא מתחיל לקפוץ, עושה תעלולים עם האופניים, והוא לעולם לא ישכח לנסוע יותר על אופניים. רק כמה זמן זה ייקח בתודעה עד שהיא לעולם יותר לא תשכח את התרגול והעבודה, זה השלב ראשון, ולעולם יותר לא תיפול לתוך הזדהות כאילו היא זאת שחושבת. עכשיו זה הכל תלוי כמה תרגול. אז בעצם מה שאתה אומר, כל מחשבה שעולה בנו במשך היום, אנחנו אמורים לתפוס אותה ולבחון אותה. אז עכשיו, אולי זה לא אפשרי, כל מחשבה, בואי תתחילי עם יותר מחשבות לתפוס. תתחילי עם יותר לראות. בגלל זה אני שיתפתי לבנות ריכוז. תבנו ריכוז לא כשאתם בתגובה. תבנו ריכוז בכל רגע שיש לכם רגע עם עצמכם. בנהיגה, תעזבו רגע את ההפרעות, תחזור על לבנות ריכוז, אתה יכול? כל התרגול היום היה של המחשבה האמיתית, האם זאת האמת, או אם אנחנו הלכנו הפוך, מי שאני מושפע ממחשבה, האם זאת האמת, אם נשארתי עם זה, זה ריכוז. אם התודעה לרגע נהייתה שקטה ולא הופיעה שום מחשבה, חווית את עצמך. רק זה לא היה בך התרגול. הנחיתי את זה שאם מישהו חווה שקט, שיהיה מעוגן בשקט. רק אם לא, שיהיה ממש אקטיבי, פעיל. לא לשבת סתם ולהרגיש, לחפש להיות רגוע. חפש להיות רגוע, תלכו, תעשו קצת יוגה, לא יודע, תעשו איזה תרגול ואחרי זה תשבו במנוחה ותרגישו רוגע. אוקיי, יופי. לא ישחרר אתכם מהזדהות עם המחשבה. כן? יש מלא דרכים שאנשים מוצאים דרך קצת להירגע. גם אם מסתכלים טלוויזיה, זה מרגיע אותם. אני יודע, שותים משקי חריף, זה גם אולי מרגיע אותם. הם מעשנים, אני יודע, מריחואנה, זה מרגיע אותם. כל אחד והדרכים שלו להרגיע את התודעה. רק אנחנו לא מדברים על להרגיע את התודעה. התודעה היא חסרת מנוחה. גם אם היא נרגעת לרגע, אחרי זה משהו אחר קורה והיא בתגובה, היא משתוללת, אז זה חסר סיכוי, כן? זה זמני. אז מה הייתה לשאול, האם זאת האמת? והשאלה השנייה זה, האם אני מושפע מהמחשבות שלי? מה? אני לא שומע. השאלה הראשונה זה הייתה, האם זאת האמת? והשאלה השנייה זה היה, האם אני מושפע מהמחשבות שלי? מה היה השאלה השנייה? מתי? עכשיו שאלה. בתרגול או עכשיו? כן, שבת. תרגול זה הצהרה ושאלה. אבל מה זה הייתה השאלה השנייה? לא הייתה שאלה שנייה בתרגול. היה הצהרה, למשל, יש מחשבה אמיתית. האם זאת האמת? וככה, הצהרה ושאלה. ואז זה
יהיה לך שימושי בחיים, מה זה אומר? יש לך רגשות, ישר מחשבות שליליות מופיעות. זהית? ברגע שיש מחשבות שליליות שמופיעות, זה שעון מעורר. תתעוררו, עכשיו אתם בעצם בתוך סיפור, רגשות שליליים, גוף כאב יתעורר. עכשיו, איך אני אגש לזה? אני לא אמור לחוות את הרגשות האלה, האם זאת האמת? הרגשות האלה כרגע הם לא טובים בשבילי, האם זאת האמת? הרגשות האלה הם לא בסדר, האם זאת האמת? אני לא אמור שיהיו לי מחשבות שליליות, האם זאת האמת? עכשיו כבר את לא בתוך הסרט. את מתחילה לבחון את זה. התודעה היא לא בתגובה מנטלית מתוך הרגל, ואז אתם חולמים, כי יש פעולה מנטלית שבוחנת את העניין ממקום של התנגדות. אני ישר בא בהתנגדות. אני לא אמור לחוות את זה, האם זאת האמת? כי זה למה המחשבות השליליות צפות? הן בתגובה לתחושה. התודעה שונאת את התחושה. אני לא אמור לשנוא את התחושה, האם זאת האמת? אבא שלי לא אמור להתנהג ככה, האם זאת האמת? אני לא אמורה להיות בתגובה לאבא שלי, האם זאת האמת? אני אמורה להיות, לא לצאת החוץ, האם זאת האמת? כל המקומות שיש ויכוח, תבואו ככה, זה ממוסס את הוויכוח. עכשיו, אי אפשר להגיד שזה מאוד מסובך. רק גם התרגול הכי פשוט שיש, אם לא מאמנים את התודעה לעבוד עם זה, זה בלתי אפשרי ליישם את זה. כי מה קורה? התודעה שוכחת. יש שכחה. התודעה בתגובה, ויותר מכורה לתגובה ולסיפור מאשר לבחון את עצמה. היא מכורה כי היא תרגלה, מה זה התמכרות? מי שעושה את זה פעם אחת הוא לא מכור. גם אם הוא עושה את זה פעמיים או שלוש, הוא לא נקרא מכור. מי שמתחיל לעשות את זה באופן קבוע, מה שאנחנו קוראים, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, זה התמכרות, נכון? התודעה שכחה כבר את הטבע האמיתי של מי שאני. מה שקורה עכשיו, אם היא מאמינה שהמחשבות שהיא חושבת זה מי שאני, עכשיו היא נצמדת למחשבות האלה כאילו הן אמיתיות, כאילו זה האמת, והיא מתמכרת לסיפור של עצמה, יותר מכורה לכאב, יותר מכורה להזדהות עם המחשבות ולהאמין שהן אמיתיות מאשר לבחון אותן. יותר מכורה לזה כי בעצם היא כל כך התבלבלה שהיא מאמינה שיש לה רווח טוב מזה. אם היא לא תראה את הדגמים של זה, ושהיא מפסידה כל פעם שהיא מזדהה עם מחשבה ומאמינה עם שהיא אמיתית, שכל סיפור הוא כואב לה כל כך, והיא חווה סבל שנראה אמיתי, למרות שהמקור שלו הוא לא אמיתי ואין סבל אמיתי, היא לא תוכל להתחיל לעשות עבודה, לחקור חיצוני. אנשים אומרים לי, הם חוקרים את המחשבה, ומה הם אומרים לי? זה שאנחנו חוקרים אותה, זה עושה לי לא טוב. למי זה עושה לא טוב? לאגו. הוא מושקע כל כך, הוא מכור כל כך, להאמין שזאת האמת. אז בעצם למה זה עושה לו לא טוב? כאילו הוא מאבד את האמת. רק את האמת אי אפשר לאבד, זה אתם עצמכם, לא תוכלו לאבד את זה לעולם. או כשנצמדים לאיזה רעיון, מישהו יגיד לכם, האם זאת האמת? תראו איך אתם מתעצבנים מזה. תראו איך זה מעצבן את התודעה אצלכם. למה? כן, זו האמת. כי ככה אני מאמין, אל תשאל אותי עכשיו אם זאת האמת. רק אני, מה שמתאים לי, אני אשאל אם זה, אם המחשבה הזאת היא אמיתית. אלה שאני מאמין שהן אמיתיות, אל תיגע לי בהם, אל תתקרב אליהם, אל תיגע לי. תודה רבה, עד כאן. ואז הם אומרים, האגו בא ואומר, התרגול הזה לא בשבילי. לא. ככה בעצם הוא משמר מה? את ההזדהות שלו ואת ההצמדות לאמונות כאילו הם האמת. ואז אנשים גם
מפסיקים לבוא. כי ככל שהם נכנסים לחלום יותר, התודעה תבוא עם כל ההוכחות למה העבודה הזאת לא עובדת בשבילהם. לא, זה סתם. או שאין להם אורך רוח. אין להם באמת אורך רוח. הם באו ואמרו, כן, זה הכי חשוב לי בחיים. פתאום, החלום הכי חשוב להם בחיים. לא העבודה. אז הם בסדר, ניסו למרוח את עצמם. רק תכלס, דיבורים ופעולות. הפעולות הן מדידות. What is the action? מה הפעולה בעצמה? כמה אדם עוצר? כמה אדם יושב ומתבונן פנימה? כמה אדם חוקר? כמה הוא באמת עושה עבודה בינו לבין עצמו ולא נצמד למחשבות? זה לא משנה אם הוא לעולם לא יבוא הנה. כי יכול להיות שאדם אחד ייקח את הכלי ויהיה כל כך אינטנסיבי בעבודה, בקוידה בינו לבין עצמו, שהוא באמת עושה עבודה. הוא לא, אני אשתמש במילה, הוא לא מחרטט את עצמו. כי התודעה מחרטטת את עצמה. יש סיפור יפה של בחור שבאוסטרליה שעשה עבודה, ובאמת זה חשוב לו היה לעשות עבודה, וכל דבר הוא היה משתמש, כן אני עושה עבודה, כן אני עושה עבודה, והוא התחיל לעבוד במה שהוא עשה, והוא רשם כנראה את השעות, ואחרי השנה הוא הסתכל על הלוג שהוא עשה, ואז אמר, עבדתי על עצמי, אמרתי לעצמי שאני עושה עבודה, רק בתכלס עשיתי משהו אחר חוץ מאת העבודה. אז הוא היה כנה ואותנטי מספיק לראות את זה, כי הוא באמת רצה לעשות עבודה, רק התודעה אצלו מרחה אותו, משכה אותו לכיוון אחר, לתוך החלום. אז זה חשוב להכיר בזה, כי אני שומע גם כל מיני אנשים, אני עושה עבודה, אני עושה עבודה, אני עושה עבודה. אם אתה עושה עבודה, אתה לא צריך להגיד שאתה עושה עבודה. כשאתה לא עושה עבודה, אתה מנסה לשכנע את עצמך שאתה עושה עבודה. כשאתה עושה עבודה, כשהמחשבה הזאת עולה, אתה שואל, האם זאת האמת שאני עושה עבודה? האם בכלל המחשבה הזאת זה מי שאני? האם המחשבה הזאת היא אמיתית? האם מי שאני בכלל זז? ואז כשאני אראה שזה לא אמיתי, אני אפסיק אפילו להגיד את זה, ואולי אני אתחיל לחוש את עצמי ואני מקד את תשומת הלב בזה. שלי כאילו עדיין להרגיש הזדהות עם אני לא זז, זה העניין. בסדר, כל העבודה זה עם מה את לא. זה רק עוד, זה כמו להפוך את המבט, זה הכל. מי שאני מושפע זה להפוך את המבט ולראות מהנקודת, מההבנה אפילו שאני לא, זה שלא מושפע, אז זה שחושב שהוא מושפע, זה כנראה לא אני. גם אם זה נראה לי כל כך אני, זה כנראה לא אני, זה אומר אני שם, אני מתחיל סימני שאלה. כן, אני מטיל ספק בזה. כשאני מתחיל להטיל ספק בזה, אני לא מקבל את זה כמובן מאליו וישר נדבק לזה, כאילו זה האמת. כשאני מטיל ספק, אני מתחיל, רגע, אני אבדוק את זה. רגע, אני אסתכל על זה. רגע, אני מתחיל להתרחק מזה. כי אני לא צמוד לזה בכלל. מי שאני לא, הוא לא דבוק לזה. הוא לא נצמד לזה. בסדר, אז זה להפנים את זה, כי זה מאוד מהותי. אחרת אנחנו פה באים, יושבים. וזה בסדר, כי יש, אני ראיתי שיש כאלה שיש להם גישה, לא משנה להם. הם יושבים, הם באים, בינם לבין הצער יש את הבירות, הם מעמיקים פנימה, אנשים באים, מדמיינים שהם מבינים, הולכים. רק הם מתפלים למה לא קורה העמקה, למה הם לא מפסיקים להזדהות עם המחשבות, למה הם ממשיכים להיות בתגובה למחשבות שהם מאמינים שהן אמיתיות, ואז הם יגיעו באיזה שלב למסקנה שזה לא עובד. עכשיו, מה לא עבד? לא, לא, לא הכלי. אז זה היה חוסר ההבנה.
חוסר הבהירות, חוסר ההנחיה, לא הייתה הנחיה שכיוונה מספיק. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שזה, עד שמישהו אמר לי, פול האסימון. Yeah.